Thank you.
هل تمام التفكير في لو هايموس يس هل أرد يا هل أرد سيسر هل تمام التفكير ماشين مكان فولي مجاة مجالين مكان يمين تمام التفكير أو كتبوك بعيد שיהיה חודש טוב, אני לדודים ודודילי, בכל המובנים, תשובה שלמה, אנחנו נשוב להשם, להשם השמירנו, נדעת את זה בלי אין. תהיה לתנאי לה, בשם ברור, תחזיר אותה, תבוא לכאן לאין כמה זמן, נא להקים את הרכב, נא להקים את הרכב ימינה. נא להביא את הרכב ימינה, לבנות את הציר בבקשה, לבנות את הציר.